אתה רוצה להיכנס? למה? למים? מה אתה רוצה לעשות עם גיא? צלילה? ובלי ידע, איך אתה יכול לעשות צלילה במותק? בשביל זה... בלי ידע לא יכולים לצלול. אם אתה לא היית שם בביתה, איך אתה... הוא למד אותך? הוא עצמו לא יודע שום דבר. לא. יורד עליך. בוא, אנחנו הכנו לך הפתעה בשביל בר מצווה שלך. אתה תקבל קורס מאיתנו, קורס צלילה, והיום אתה מתחיל את הקורס. עכשיו עמית מתחיל את הקורס, בינתיים אתם תראו איך זה הכל התחיל. העשב שביבשת נראה לך יותר ירוק, אבל זאת טעות לגשת, מה יש לחפש רחוק? הביטי סביבך תראי מה יש בקרקעית הים, דברים נפלאים שוחים, מה חסר כאן שיש רק שם, בתוך הים, בתוך הים. מותק זה טוב לי, קשר הטוב לי בתוך הים. בני האדם עובדים כל יום, באור השמש איזה חום, כאן הזמן עף לי כשאני צף לי בתוך הים. כל דג מאושר לאללה, שוחה בין גלי הים, דגים שעלו למעלה, בתוך צנצנות כולם. מוטב להיות צנצנת, אפילו חיית משחק, אבל אם את מתלוננת, דוגשים גם בתוך מרק. בתוך הים, בתוך הים, בתוך הים, בתוך הים. לא מבשלים כאן, לא מטגנים כאן לשמן חם. כל מסעדה לך מחכה, תיזהרי מהחכה. אין מהומות כאן, בין הבועות כאן בתוך הים, בתוך הים, בתוך הים, בתוך הים. אין לנו עצם, יש פה רק כסף בתוך הדם, בתוך הדם, דם, דם, דם. דווקא המזג הצונן הוא גורם לנו לנגן באדמה, איש לא שמע כמו בתוך הים. דג נור וכינור, דג ליל וחליל, ודג החשמל מקליט לו, אז תמות